האם מותר לתלות תמונות של גדולי הדור? מבחינה הלכתית ומבחינה רעיונית. בהמשך לשיעור על הבובות ופסלי אדם. אז אסור לעשות פסל של אדם, אסור לעשות תמונה. של משמשי במרום. כלומר, תמונה של אדם, פני שור, פני אדם, פני אדם, פני שור, פני נשר, פני... מה רבי? אריה. שור הזה. אבל... יש מחלוקת ראשונים, מה נקרא תמונה? בולטת, שקועה או שטוחה? תמונה בולטת או שקועה או שטוחה? ומה דין מטבע? שזה לא תמונה שלמה, אבל זה קצת בולט. למעשה, תמונה שטוחה, רוב הראשונים מתירים. באמת מתירים. מותר. בעובדה שיש תמונות של גדולי ישראל בכל מיני מקומות. אבל בי שיש מקום להחמיר. בפתחי תשובה הוא מביא מחמירים. קל וחומר, על פי נסתר, מחמירים. רואים לפעמים תמונות של גדולי ישראל, שצילמו אותם, שמים את הידיים, כדי שלא יוכלו לצלם. הרב קוק לא רצה שיצלמו, אבל אם היה בזה, הוא עדיף, הוא יחמיר כל החומרות שבעולם. אבל אם יש בזה ערך בשביל חיבוב התורה, לקרב לתורה, הוא הסכים. יש תמונה, רואים אותו יושב על כיסא עם ידיות, שקוע במחשבות. זה היה בברית מילה, חיכו לברית מילה, מישהו צילם אותו. הוא אמר, לא מצלמים מישהו בלי לבקש ראשי. אמר טוב. אחר כך, הוא הפיץ את התמונה תמורת כסף, בשביל צדקה או משהו. אמר לרב קוק, אמר טוב, נו, גונב איש ומחרו. לא, לא כעס עליו. אבל זה חומרה. מן הדין, מותר לצלם. אבל... אריה, אותו דבר, אריה ו... ואריות, יש ב... בפרוחות של ארון הקודש, אריות. זה כבר יותר קשה, כי זה רקום, זה קצת בולט. אשכנזים מתירים, ספרדים אוסרים. לכן בבתי כנסת של אשכנזים רואים הרבה פעמים אריות, מחזיקים, וגם מביא גיבור כאריה וכן הלאה. של ספרדים לא. רואים שני לוחות הברית ושני אריות מחזיקים. פעם היה רב ביקר בבית כנסת כזה, מסתכל, מסתכל, מסתכל. אמרו לו, מה הרב מסתכל כל כך הרבה? שני הראיות האלה הם היחידים בכל בית הכנסת הזה שמחזיקים את התורה. ביידיש, הלטן, הלטן זה גם להחזיק, זה גם לקיים. אבל... יש עוד שאלה, שבבית נס שאסור להתפלל מול תמונה
כי זה מסיח את הדעת. אבל הנה פה יש תמונה על הפרוכת, מנורה עם מגן דוד, זה לא מסיח את הדעת. כי רגילים, וזה לעורר יראת שמיים. אפילו לא נגד תמונות אסור, אלא גם, אני יודע, בדים יפים, אבל הנה פה יש בדים למעלה, על הקיר מצויר כמו בד. אבל כיוון שזה דבר רגיל, זה לא מסיח את הדעת. יחד עם זה, לא צריך לעשות מזה עניין. יש עוד שאלה. ודאי אסור להתפלל מול תמונה. כי אתה משתחווה לתמונה, אז אסור. אסור גם להתפלל מול ראי, כי זה נראה כאילו משתחווה מול הראי. לכן בבית אבל מכסים את התמונות ואת הראי. לא בגלל הלכות אבלות, בגלל שמתפללים שם. אז אי אפשר להתפלל מול ראי, נראה כמשתחווה לבבואה שלו. וגם התמונה. אז יוצא שבבית כנסת אסור לשים תמונות. יש חב"ד, שמים בכוונה תמונה, חלק חב"ד, בכוונה תמונה, כי השכינה שורה על הרבי ו... מתפללים מולו, זה כבר הגזמות. בבית מדרש מותר לשים תמונה. זה לא בית כנסת. והיו עיניך רואות את מוריך. הנה פה יש תמונה שלו. אבל מה, איך יודעים מה בית כנסת בבית מדרש? יש תשובה הלכתית של הרב ציודה, מנתיבות ישראל חלק ב'. הוא אומר בבית כנסת לא לשים תמונה, בבית מדרש לשים תמונה, והיו עיניך רואות את מוריך, ומקום שהוא גם, אין מה גם, כל בית כנסת הוא גם בית מדרש. כל בית כנסת יש שיעורים, וכל בית כנסת הוא בית מדרש, וכל בית מדרש הוא בית כנסת. אלא תריך לדעת מה הרוב. פה זה בית מדרש שהוא גם בית כנסת. יש בית כנסת שהוא גם בית מדרש. יחד עם זה לא צריך לעשות עניינים מהתמונות. זה לא חשוב. אם זה היה חשוב, היו מעבירים לנו תמונות של אברהם אבינו וכולו. הרי ידעו לצייר אז, אין לנו. יש תמונה של הרמב״ם, זה לא הרמב״ם, אין לו שם פאות. אומנם הרמב״ם לא אומר שצריך פאות ארוכות, אבל פאות, הוא לא חולק על התורה, אין פאות. גם הוא לבוש שם כמו טורקי, הרמב״ם לא היה לבוש כמו טורקי, אלא כמו מצרי. זה לא הרמב״ם. נראה שתמונת בלטניה זה לא בלטניה, תמונת החפץ חיים זה לא החפץ חיים, ועוד הרבה דברים, זה לא תמונה של רש"י, זה לא רש"י, תמונה של רבי שמעון בר יוחאי, זה לא רבי שמעון בר יוחאי, אני יודע מה, זה לא דבר חשוב, כן. כן, נכון, אבל עובדה, שזה נחמד, נחמד. הוא גם אומר בתשובה הזאת, והיו עיניך רואות את מוריך, אבל לא לעשות מזה עניינים. זה לא להתמקד על הדברים האלה. לא. היה תלמיד חכם אחד, הרב זכריה שטרן, גאון גדול. המשנה ברורה מביא, ביור הלכה מביא, לפעמים. פעם הוא היה באמצע שיעור, נכנס מישהו. כן, מה כבודו רוצה? לראות את פני הרב. אז הוא עשה ככה. ימין שמאל? ראית? כן.
שלום. אמרו התלמידים, למה זה? הוא אמר, אני דוב? איך בנבר? אני דוב שבאים להסתכל עליי? צריך ללמוד תורה, ולא, לא, לא, לא להסתכל. בהתחלה, בשיחות הרב צודה, שמתי תמונה של הרב צודה. הרב צודה אמר לו, הוריד, הורדתי, ולא. חטא, עושים מזה עניינים, האם תמונה יש קדושה? לא. אפשר לזרוק לפח? כן. לגניזה? לא חייבים. לא חייבים, זה לא. יש גם עכשיו אופנה חדשה. אתרי שידוכים. זה בחורה צריכה לשלוח תמונה. זה לא טוב. כי אדם הוא תמיד יותר טוב מהתמונה שלו. אפשר לדחות בגלל התמונה. ורואים את האדם. רואים זה בן אדם, מה אכפת? התמונה, לא. אם אין ברירה, אין ברירה, היא רוצה להתחתן, אז היא תשלח תמונה. אבל זה לא טוב הדבר הזה. האדם הוא יותר טוב. מה שמברכים, כשרואים תלמיד חכם, זה לא בגלל שיש מעלה בראייה. זה הברכה היא על התלמיד החכם, לא על הראייה. הרי גם כשרואים מלך מברכים, גם מלך גוי מברכים. גם רואים פיל, על פיל וקוף וכיפוף. מברכים. זה לא בגלל שיש מעלה לראות פילים, שנביא פה פיל, אלא על, על, על המציאות של החכם מברכים. לא בגלל... אף על פי ש... לא, בוודאי שהפנים של הרב הם מקרינים קדושה. אבל גם זה לא תמיד. יכול להיות חכם. הפנים שלו מקומצות, מקובצות. יכול להיות אדם שהוא לא תמיד חכם, והוא מקרין, והוא מרמה את כולם. הקיצור, האדם יראה לעיניים, והשם יראה ללבב. אפילו שמואל הנביא יתרשם מאליאב. לא, לא, זה לא הוא. הוא כעסן. אבל שלא רואים, בפנים הוא כעסן. ודוד, זה קטן, זה הוא. אז לא, לא, לא. לא למראה עיניו איש המשיח, לא למראה עיניו איש פות, כן. נכון. אתה אומר שאם היה רואה את התמונה, היה פוסל על הסף. וזה היה חוסך כהקשה ראשונה. כן, אבל יש גם הפוך. כשהוא רואה את התמונה הוא פוסל, אבל אם היה נפגש הוא לא היה פוסל. כי האדם יש לו תכונות שגוברות על זה. אסתר הייתה מוצאת חן בעיני כל רואיה. חז"ל אומרים, זה קושיה, כי פרסי מוצא חן בעיניו, פרסית. מדית, מדי. בבלית, בבלי. איך יכול להיות שמצא חן בעיני כל רואיה? כי היה לה רוח הקודש. ואפילו כשצמה שלושה ימים, אדם שצם שלושה ימים, הפנים שלו די נראות לא טוב. מצא חן. ומצא חן בעיני אחשוורוש. אף על פי שאנשים שנה שמו משחה וזה, והיא לא ביקשה דבר. ונוסף לכך, היא הייתה ירקרוקת. כוונת צהבהבה. ונשים אוהבות להיות אדומות, שמות כזה דברים.
הייתה צהובה. אז זה מתאים לאיי ג'אווה וליפנים, אבל לא משנה. הקדושה הפנימית של האיקרינה, כמו הבחור שאומר לחברו, אתה יכול לסדר לי שידוך? כן, ודאי, אני מכיר בזה. סדר לו בחורה שידוך, אומר לו, למה אתה עושה לי דברים כאלה? מה עשיתי לך? הבאת לי בחורה ג'ינג'ית, זה מסנבר. אני לא סובל ג'ינג'יות, לא אמרת לי, חשבתי שתבין לבד. טוב, מביא עוד בחורה. אמר, תגיד, אתה באמת שונא אותי? לא, מה עשיתי הפעם? בחורה גבוהה. זה עושה לי תסביך תורן. אני לא יכול בחורה גבוהה. בסדר, סליחה, טוב, בחורה שלישית. החלטת להרוג אותי, מה עשיתי הפעם? זה בחורה עם משקפיים, זה מזכיר לי קוברה. זאת אומרת, אתה יודע מה? תחפש לך לבד. נעמסת עליי. אחרי חודשיים פוגש אותו ברחוב עם בחורה גבוהה, ג'ינג'ית עם משקפיים. נא לקיר הרוסתי. מזל טוב, מזל טוב. שואל את אביר איתך בצד וכאן. כן, אבל אמרת לי בזה. שטויות, אני אוהב אותה. מה אכפת לי הדברים האלה? לכן, לא צריך. לא יודע אם הסיפור הזה קרה, יש שתי אפשרויות. לא, אתה מאמין לסיפור הזה? שתי אפשרויות. או זה קרה, אז זה קרה. או זה לא קרה, אז זה קרה אלפי פעמים. דברים מהסוג הזה. בקיצור, ככה אי אפשר לשפוט אדם. רואים אותו מקרוב, אז זה משהו אחר. לכן, זה בסדר תמונה. העובדה, הוא אמר, בית המדרש, לשים תמונה אחורה, לא קדימה. הנה, הרב קוק, אין פה תמונה של הרב ציודה, יש לו מה. שם. זה תירוץ עמוק. צריך לתלות אותם על הקיר, אומר, מה אני, למה לא תולים? כנראה צבו את הקיר. בסדר, אז זה טוב, תמונה, ויועניך רואות את מוריך. אבל לא, לא לעשות מזה עניינים. כן. נכון, נכון. אנחנו לא יודעים איך הנביאים או משה רבינו היו נראים. אז מה אתה ממציא? אם היו רוצים, היו מציירים ומעבירים לנו. לא רצו, אל תמציא. מה תמציא? אתה תצייר את משה רבינו לבן או שחור? אם תצייר אותו לבן, האתיופים יגידו, זהו, אני לא יהודי. אם תצייר אותו לבן, שחור, כנראה היה שחור, אשכנזים יגידו, אנחנו לא יהודים. אז מה איך תצייר אותו? אבותינו, כתוב במשנה נגעים, פרק ב', היו צבע חום. כתוב, אנחנו לא לבנים כמו גרמנים, ולא שרועים כמו כושים, ולא כמו עץ אשקורוע. את שיטה, כמו הסטנדר הזה. ככה היו אבותינו, כמובן, כמו בתורשה, יש תמיד התפצלות. דוד, היו לו פנים אדומות, גם עשיו. אז אם עשיו היה משהו, או אצל שר, או אצל רבקה, או אצל יצחק, אז הוא היה, ושבט דן, היו שחומים, השוחמי, אז איזשהו חושמי, היו, שבט דן היו שחורים יותר, ושבט יהודה לבן יותר. אבל הצבע הממוצע, זה היה חום. אז תצייר את כולם חום. אחר כך נראה מה האשכנזים יעשו עם זה. שכולם יהיו חומים. מה זה לא? זה לא ישיביש.
מה זה, צבע מזה, זה חום. איך, ואפילו אתה תצייר אותו חום. וילד חום זה ימצא חן בעיניו, אבל אולי הפנים לא יצאו חן בעיניו. אולי הוא לא סימפטי. מה, איך אפשר לדעת? מה זה פנים סימפטיים? אין לזה שום הגדרה. זה למה הבחורה הזאת, הפנים סימפטיים לך, והבחורה הזאת לא. קוראים לזה סוד האהבה הרומנטית. לא יודעים. יש אומרים, כשהיית בן שנתיים, התאהבת בתמונה ובשכינה בת שנתיים. ואתה מחפש את העיניים האלה. יש אומרים, גיל שנתיים התאהבת בתמונה בספר ילדים עם ילדה. ואתה מחפש את הלך העיניים האלה. יש אומרים, בגיל שנתיים התאהבת בדודה שלך, שהייתה בת 20. ואתה מחפש. יש אומרים, בגלגול, טוב. אנחנו לא יודעים. אז מה? אז אולי הפנים הם לא סימפטיות. מה תעשה? זה מטעה. הזכרנו את זה השבוע. אפקט ההילה. ששופטים אדם על פי המראה החיצוני. יש אחד באמריקה עם אתר שידוכים. אוקיי, קיופיד. הוא אוהב סטטיסטיקה. שם יש תמונה. יש תמונה של הבחור, של הבחורה, ויש תיאור. מה הוא עושה בחיים וכו'. אז הוא שאל את האנשים, הערכה על הבן אדם, הערכה על התמונה, הערכה על הכיתוב, על האישיות. והוא ראה שיש מתאם, קורלציה. כלומר, מי שיש לו פנים מושכות, אז האישיות שלו בעלת ערך. הוא החליף תמונות, טקסט עם התמונה, אותו טקסט עם תמונה אחרת. אם התמונה הוא נראה מסכן, הוא שווה 4. אם התמונה הוא מושך, הוא שווה 8. זה נקרא ביידיש אוילם גוילם. שלח תמונות בלי טקסט. מה האישיות של האדם הזה? אם יש לו פנים מושכות, יש לו אישיות מוצלחת. פנים לא מושכות, אישיות נמוכה. יותר גרוע. שפיטה. תמונה ומעשה שבן אדם עשה. הוא אשם, הוא לא אשם. אם יש לו פנים יפות, הוא לא אשם. יש לו פנים לא יפות, הוא אשם. ואם זה ברור שהוא אשם, מה העונש שלו? פנים יפות, עונש נמוך. פנים לא יפות, עונש יותר. השפעת התמונה על שפיטת האישיות, זה יותר פועל גברים לגבי נשים, מאשר נשים לגבי גברים. היה צפוי מראש. יש דיין, אסור, כשהדיין הוא דיין, אסור לו להיות מושפע על ידי אנשים. אבל אחד, יש לו פנים סימפטיות, אז בוודאי הוא אשם. למשל, זה. ואחד, יש לו פנים לא סימפטיות. למשל, ישיבה אחרת. אז ודאי הוא אשם. אז היו דיינים שדנו מאחורי וילון. לא להיות מושפע על ידי הפנים של האדם. אדם יש לו בייבי פייס. אז בוודאי הוא לא אשם. כן. תראה, להאיר פנים זה מצווה, אבל יש אנשים שהם לא מאירים פנים, והם אנשים טובים מאוד ומביאים ברכה למין האנושי, ויש אנשים חייכנים שמפתים את כולם, מפתים בנות וזה, ושובים את ליבם, ושוברים את ליבם של הבנות, כי הוא חייכן וזה. פעם בחורה מתקשרת אליי. אני מאוהבת, וגם הוא, אנחנו רוצים להתחתן עם אדם, הוא בבית הסוהר. אמרתי, איך קוראים לו?
היא אמרה ככה, במקרה ידעתי מזה. הוא הכנס לבית הסוהר, היה אחרי על שירות לאומי, והוא אנס את הבנות של שירות לאומי. עזבי אותו. הוא אמר, זה לא נכון. רואים על הפנים שלו שזה לא נכון. דיברתי. הוא מסכן בבית הסוהר. אין לו כסף, אני מעביר לו את חצי המשכורת שלי. אמרתי לו, הוא לא רוצה. הוא נבלה. אם הוא יתחתן איתך, יורידו לו את אורך בית הסוהר. לא הצלחתי לשכנע, הוא שווה את ליבה. בסוף אמרתי לה, תראי, לא רציתי לומר קודם. את השלישית שמתלפנת אליי לגבי הבחור הזה. יש לו עוד 3 בנות. ולכל 3 הוא אומר, את מסוס חיי, את השמש שלי. היא נפגעה, נתקן לקשר איתו. אחרי שנה טלפנה אליי, אמרה לי, אתה יודע, זה נכון מה שאמרת. חכם עדיף מנביא. אני חשש שזרקתי את זה סתם כדי להציל אותה. בסוף יצא נכון. חכם עדיף מנביא. נכון, מה נעשה? מותר לשקר במצבים כאלה. אז מה, בגלל שהוא נחמד, הוא כזה. טוב, שאלה שנייה, זה יהיה פעם אחרת.